המספר רכילות. למי שסיפור המעשה ידוע לו, אולם ללא משמעותו הרעה. כל סיפור דברים העשוי לגרום שנאה נכלל באיסור רכילות, אפילו כשהמספר אינו מגלה לשומע כל פרט חדש שלא היה ידוע לו מקודם. בדוגמה, ראובן יודע כי שמעון דיבר בגנותו, הוא עשה נגדו דבר מה, אלא שהוא סבור כי שמעון עשה זאת שלא מתוך כוונה רעה. מי שיבהיר לראובן כי מעשו של שמעון היה אכן מכוון לרעתו, אף אם לא יוסיף דבר על פרטי המעשה עצמו, יעבור על איסור רכילות. לדוגמה, רינה ולאה באו לבקר את אסתר ידידתם. לרגל היא כנסה לדירה חדשה. במהלך הביקור פנתה לאה למארחת והעירה, דירתך מסודרת ממש כמו דירתה של הגברת סגל. אסתר, שלא הכירה את גברת סגל, סבורה הייתה כי לאה החמיאה לה והיא הודתה לה על כך בחמימות. שעה קלה לאחר מכן, כאשר עזבה לאה את הבית, הזדרזה רינה לומר לאסתר כי זה לא היה יפה מצידה של לאה לדבר כך. כולם יודעים שדירתה של גברת סגל היא המוזנחת ביותר בעיר. בתחילה לא שיערה אסתר כי לאה התכוונה ללגלג עליה. ורק לאחר שרינה הבהירה לה את משמעות דבריה, התברר לה להפתעתה כי לא היו אלה מחמאות כלל ועיקר. רינה, שגרמה לכך, עברה על איסור רכילות. מר מזרחי, דוגמה אחרת, מר מזרחי תבע את מר לרנר לדין בפני בית הדין הרבני. מאחר דיון ממושך דחה הרב את תביעתו ופסק לזכותו של מר לרנר. למרות שמר מזרחי הפסיד בדין, הוא קיבל את הדבר בהבנה ועזב את בית הדין במצב רוח טוב. בדרכו לביתו הוא פגש את צבי חזני וסיפר לו על השתלשלות הדיון. חזני, שהוא תלמיד חכם ובר אוריין, חיווה את דעתו כי הדיין טעה ופסק דינו לא היה מוצדק. הערתו הביקורתית של צבי חזני היא רכילות גמורה. יתר על כן, ייתכן מאוד שאילו חזני היה שומע את שני הצדדים, היה משתכנע בעצמו כי הדיין צדק בפסק דינו. אולם גם אם נכון הדבר שהדיין טעה, יכול הוא לפנות אליו אישית ולהעיר לו על כך, ואל לא לומר זאת למר מזרחי. רכילות שהשומע כבר יודע אותה. שני אנשים ששמעו כיצד ראובן מגנה את שמעון, והלך אחד מהם וגילה את הדבר לשמעון, אין לשומע השני שום היתר לנהוג כמותו. איסור זה אמור אף אם אינו מוסיף לשמעון פרט כלשהו על דברי המספר הראשון. טעמו של דין זה הוא כי בעת ששמעון שומע את הסיפור מפי שניים ומקבלו ביתר אמון, וממלא גדלה איבתו לראובן. כיצד עושים תשובה על אבון רכילות? הבא לעשות תשובה על אבון רכילות אין לו תקנה עד שיפייס את האיש שעליו סיפר את החילות ויבקש ממנו מחילה. נוסף לכך עליו לעשות גם תשובה על החטא שעבר על ציווי השם מתברך, שזה דרך התשובה על עבירות שבין אדם למקום. עם זאת, במקרה שהשומע לא האמין לדברי הרכילות, אין המספר צריך לבקש מחילה מהאיש, משום שדברי הרכילות לא גרמו לו נזק. אף על פי כן, אין הוא נפטר מהחובה לעשות תשובה על שעבר על איסור תורה,
במקום שהדבר אפשרי, ינסה המספר לשכנע את השומע כי הדברים שסיפר לו אינם נכונים. ראובן באמת לא סיפר עליך דבר, אני סתם התבדחתי על חשבונו. אם הצליח להוציא את הדבר מליבו, אין הוא צריך עוד לבקש מחילה מראובן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.